רביעית למשל מאפשרת לי לראות, אז אני משכפל את כל האיף הזה, נכון? אתה מקוטע, ליאור. נותן כאן שאלה רביעית, ליאור, אתה מקוטע. תסתכל המסך, עכשיו שומעים אותי ברור? עכשיו שומעים אותי ברור? כן, עכשיו. תחשבו ששומעים אותי ברור ואני אמשיך. כן, ליאור, בסדר. אוקיי, מעולה. שימו לב, אני יכול לבקש ממנו שבשאלה רביעית, מה שהוא יעשה, הוא יעשה דבר כזה. ארז, אתה מוזמן לשאול שאלה בסוף השיעור, בוודאי. שימו לב מה אני מבקש ממנו. אני מבקש ממנו שהלייבל של השאלה, ורק לזכור מה הלייבל של השאלה, אתם רואים, בגלל שלא עשיתי זה מסודר כמו שלימדתי אתכם, אז זה קשה, question, כן עשיתי זה מסודר, פשוט לא האמנתי בעצמי שעשיתי זה מסודר, אז הלייבל של ה-question יעשה דבר כזה. איך אני אומר לו להיעלם? קדימה, להציע לי בצ'אט. טקסט קולור, ויזיבל, וויד, קדימה. לכתוב לי בצ'אט איפה לדעתכם הפקודה שתגרום לשאלה עצמה לטקסט להיעלם. יפה, אז אוהד כותב ויזיבל, שרון כותב ויזיבל, מעולה, אתם צודקים. אני מבקש ממנו שהוויזיבל שלו יהפוך להיות false. ומה כן יהפוך להיות true? איזה ויזיבל של איזה קומפוננטה? מה יהפוך להיות נראה לעין? תכתוב לי בצ'אט. אוקיי, אז את השאלה נעלמתי, ומה אני רוצה? יפה, אימג', כל הכבוד. אז הנה, אני מבקש visible, יהפוך להיות טוב. ועכשיו מה הוא יעשה? בואו נעשה את זה סימול דיזיינר. הוא יגרום לזה להיעלם, נכון? visible. והוא יגרום לתמונה להופיע. עכשיו כל מה שאנחנו צריכים לעשות, לדאוג שתהיה פה תמונה. איך אני דואג שתהיה פה? לא, התנתקת לנו לגמרי. אנחנו יודעים שכשהוא משתף את המסך שלו אנחנו לא שומעים אותה, אז עוד שנייה. תסתכלו מה הוא עושה כרגע. ליאור, אנחנו לא שמענו מילה ממה שאמרת. כל הזמן כשאני כל פעם שאתה נכנס לאתרים אנחנו לא שומעים גם לארז. נכון, כל פעם שאני, אז אני פשוט נמצא איתנו מישהו בתמיכה, אז אולי אני אנצל לזה, זה באמת בעיה שחוזרת את עצמה. כל פעם שאני נכנס לאתר אחר או מחפש משהו באינטרנט, לא שומעים אותי. אוקיי? אז אולי כדאי שהתמיכה תדע על זה, אולי הם יכולו לסדר את זה בעתיד, אבל אז עכשיו אני אשתוק בעיקר, כי לא שומעים אותי בכל מקרה, ואני, בסוף מה שאני עושה, אני נכנס רגע לאתר לדלות תמונה ממנו. שימו לב מה הוא עושה, אני אסביר מה הוא עושה. הוא בעצם מחפש תמונה כמו שאתם מחפשים בגוגל תמונה, ורוצים לשמור אותה בשם, נכון? אז הוא שומר אותה בשם אצלו במחשב. רועי ואילי, אתם על תנאי בשיעור הזה, אני מודיעה לכם. גם אם זה, ואם בגללכם אני אוציא אתכם ויפסיק לכל הכיתה את הפרויקט, קחו את זה על מצפונכם. עם מכתב להורים. אני מודיעה לכם. אתם לא מקשיבים למילה ממה שנעשה. מה שאני הולך לעשות עכשיו זה לשמור תמונה של חוף ראשון ולהעלות אותה לאפליקציה שלי. זה משהו שעשינו כבר בעבר, נכון? עשינו בעבר, שמרנו תמונות, העלינו באפליקציה של הצילום, זוכרים, העלינו תמונה של המצלמה, זה משהו שעשינו. כמה דקות עוד יש לנו סוף השיעור, איריס? 5. כי אני רוצה שנסכם פשוט. אין בעיה. יש ילד שלא יודע לעשות את הפעולה הזאת של שמירת תמונה מתוך גוגל? כולם יודעים? זה משהו שאנחנו לומדים בשיעורי מחשבים. פשוט צריך לזכור איפה שומרים בזה. שומעים אותי עכשיו? כן. צריך לזכור איפה שומעים בזה. אני הולך לאימג' ואני מבקש ממנו שהאימג' יהיה, אתם רואים, יש כאן תמונות מהדברים שעשינו בעבר, upload file, choose file, איפה ששמרתי זה, שזה הדסקטופ, איך קוראים לזה? download, אז נכתוב D. אתם רואים את זה? כן, זה למעלה בצד שמאל. לא, אפשר היית מתחת, הנה זה. open, אוקיי. וקיבלתי את התמונה.
שוב, התמונה הזאת בתחילת האפליקציה לא צריכה להופיע. אני אוריד את הוויזיבל מזה, אשים את הוויזיבל חזרה בקוושטן, ואני מזכיר לכם מה עשינו בבלוק. ביקשנו שהשאלה הרביעית תעלים את הקוושטן, תעשה לו ויזיבל פולס, ותופיע התמונה, ואז אני יכול כמובן לשאול, אתם יודעים מה? לא צריך להעלים את השאלה. לדעתי, השאלה יכולה לעבוד ביחד. שנייה אחת. שאלה, אנחנו פשוט נוסיף שאלה ונשאל מה בתמונה. נעשה ככה נקודותיים. מה בתמונה, נקודותיים, ואז האימג' יופיע, וניתן את האפשרות, חוף ראשון, או לא יודע, גן העיר. בואו נסרוק את צ'יק צ'ק בשתי דקות שנתנו לנו ונסכם את השיעור תוך כדי, נכון אינוס? כן. וניתן להם את המשימה למפגש הבא. אז באמת היום תיקנו באגים, שזה באמת שוב חלק בלתי נפרד מהעבודות שלנו כמתכנתים, וזה היה מאוד חשוב לראות איך אתם מתקנים את הבאגים, איך אתם חושבים מה הבאג, איפה הבעיה. ראיתם, רוב הבעיה שלכם הייתה בזה שלא העליתם את היחידה במקום הנכון. במקום להעלות את השאלה באחד, העליתם את הניקוד באחד. חלק מכם עשה שהשאלה תהפוך לניקוד, ואנחנו רואים 0 ו-1 במקום לראות את השאלה. זה דברים שאתם אמורים כבר לעלות על התקלה, לדעת מה הבעיה, וגם לדעת איך לתקן אותה. בואו נסרוק את זה, נעשה כולנו במהירות להגיע לשאלה הרביעית, כך שאנחנו נוכל לראות את התמונה מופיעה ולראות שזה עובד.